שלום חברים, מה נשמע? מה השעה עכשיו? 10 ו-20 בלילה. אני רוצה לספר לכם מסקנות מיום מטורף שעברתי, ועל החשיבות של בחירת השותפים לדרך, ואיזה אלמנטים אתם בוחרים בחשבון הבנק, עם העורך דין וכולי. אז אני עובד עם משקיעים שעכשיו אנחנו רוכשים ביחד בניין מולטי בקונטיקט. המוכרים רוצים את הדיפוזיט באופן מיידי. המשקיעים צריכים להעביר כסף. אין להם LLC, אין להם חשבון בנק. אני מבחינתם השותף האמריקאי. העורך דין אומר לי, מחר בבוקר יש את החברה. פותח את זה מיידית, מחכים למספר E.I.N, לא מגיע. אני אומר לו, שמע, אנחנו הולכים להפסיד את הדיל. הוא בא, מתקשר למחלקה בקונטיקט, אנשים שהוא מכיר, מצליח לדחוף עניינים. שתיים וחצי בצהריים, מגיעים המסמכים של ה-EIN, הבנקים נסגרים בחמש. אני רץ לצ'ייס לפתוח חשבון בנק, ואני בתור אמריקאי, מסתכלים על המסמכים, רואים שותפים ישראלים, בעיה, לא, לא מסכימים לפתוח את החשבון. התקשר לעורך דין, מוציא הסכם מיוחד שנקרא Managing Managers, שאני המנג'ר של החשבון האמריקאי, והם שותפים נלווים. העורך דין מייצר את זה עם הפרליגל שלו באותו מקום, שולח את זה לבנק, בום, התקדמנו. אחר כך אומרים, צריך בוט. תביאו אה, אה, פספורטים, בטח בכלל רצו שהמשקיעים הישראלים יהיו נוכחים במקום. הצלחנו לפתור את זה עם המסמך הזה. אחר כך זה רק היה עם, אה, אה, עם הפספורט, הראיתי תעודת זהות לא מספיק, לא כתוב באנגלית, צריך לתת פספורט. קיצור, אני אומר לצ'ייס, chase תשמעו, אה, אתם לא רוצים ש, שמשקיעים מבחוץ יזרימו לכם כסף? בנק אוף אמריקה, US Bank, כל שאר הבנקים, מעודדים השקעות, מאפשרים פתיחה של, של חשבונות יחסית בקלות, וצ'ייס פשוט מפסידים המון המון לקוחות. אז, אז היא אמרה לי שם, המנהלת של הסניף, אמרה לי, שמע, צ'ייס הם הרבה הרבה יותר, הבירוקרטיה שלהם הרבה יותר חריפה. הסיבה שרציתי צ'ייס, בגלל שיש הרבה הטבות בחשבון שלהם. בקיצור, ארבע וחצי, הבנקים נסגרים בחמש, משם אני רץ לטידי בנק, שיש לי שם מספר גדול של חשבונות, מכיר שם את ההנהלה, מכיר שם את הפקידים, יושב, בדרך כלל לא היו פותחים חשבון, חמש דקות פתחו לחשבון עם המשקיעים מישראל, לא ביקשו אפילו את המסמך הזה מהעורך דין, לא ביקשו פספורט, יש חשבון, אפשר להעביר את הכסף, אפשר לסגור את העסקה. במקביל, יעצתי למשקיעים שבוא נפתח אם כבר פותחים שיהיה עוד חשבון אולי לנכסים הבאים וגם אפשר בהמשך בצ'ייס וגם אפשר להעביר לשם את הכסף לקבל את כל ההטבות של החשבון. חוזר לצ'ייס עוד פעם מבקשים אה, עוד מסמכים עוד אה, את, את הפספורט מה שאמרתי לכם צילום מחכים בסוף אני מאמין שנצליח לפתוח גם בצ'ייס אבל אה, כל כך הרבה בירוקרטיות, וזה עוד למישהו פה, אמריקאי עם גרין קארד. אז באמת שפו לכל מי שעושה את זה מהארץ בלי איזשהו ליווי. כל כך הרבה אלמנטים של העסקה. דבר ראשון, המשא ומתן לקח יותר מחודש. להוריד את המחיר, בכלל כל התנאים שהשגנו. עכשיו הפרייזל, אינספקשן, טייטל, לרוץ לשם. להיות נוכח באינספקשן עצמו, לראות את כל האלמנטים, לראות מה, מה דרוש שיפוץ, להיכנס ולתחקר כל אחד מהדיירים, לראות 12 חודשים אחרונים של תשלום מים, תשלום חשמל, תשלום ביוב, איזה אינשורנס יש שם עכשיו, לבדוק את כל המערכות. אז בהחלט שאפו למי שמצליח לעשות את זה מרחוק. אבל uh, אין ספק ש... Um, להגיע למקום ולהכיר את, את האלמנטים, הבנק הזה, ב-TD בנק שפתחו לי תוך חמש דקות, זה בנק שאני כבר מעל עשר שנים, יש לי שם לא מעט חשבונות, ולפי um, דעתי העסקה פשוט הייתה נופלת, כי אין סיכוי ש-LLC וחשבון בנק באותו יום, uh, אני, אני לא יודע באמת איך היינו מתקדמים עם העסקה הזאת. אז זהו, זה היה קצת מסקנות, שאתם בוחרים בנק, תבחרו באמת בנק שהוא פרו עסקים, פרו פוריין אינבסטורס, כלומר פרו משקיעי חוץ, ו, ותבחרו באמת עורך דין שיודע להזיז עניינים, שמכיר את האנשים, ב, הוא, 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 התקשר, הוא התקשר פשוט ל, ל, למחלקה המתאימה, בקונטיקט, ובגלל שהוא עושה הרבה ביזנס, הצליח לבוא ולהזיז את העניינים. אז שיהיה לכולם בהצלחה, ונעדכן בהמשך. יום שישי, עוד פעם פגישה עם צ'ייס, אני לא מוותר, בסוף נצליח לפתוח למשקיעים גם חשבון שמה, שיהיה חשבון גיבוי, ויאללה, שיהיה לכם יום טוב בישראל ולילה טוב פה. להתראות.